אוקיי, אז מה קורה חברים? אני ליל בית החדש. אז היום אני אלמד אתכם... תקשיבו, יש סטיק... וואי, איזה חופר אחשי. אוקיי, אז יש סטיקר... אני רוצה לקצח אותו. אוקיי, אז יש קודם כל סטיקר אמיתי. אם ככה אומרים סטיקר או משהו אחר. כן, כן, זה... אני אשתגע, אתה יודע? קיצור, לא קוראים לזה סטיקרס, אבל אני אקרא לזה סטיקרס. קוראים לזה משהו אחר, אבל אני לא כל כך זוכר, אבל בסדר. אז יש אחד שהוא אמיתי. אתם יודעים, זה כמו ספוג כזה. כי אז יש אחד שהוא אמיתי. טוב, אוקיי? ויש אחד שהוא מזייף. זה מזייף וזה אמיתי. אבל אין באמת הבדל, אוקיי? כן. אין באמת הבדל. כאילו, אי אפשר לראות את ההבדל, אין כלום, זה באותו דבר, אוקיי? זה אמיתי וזה מזויף. אתם יכולים באמת לראות ההבדל, אוקיי? אין הבדל, אין כלום, זה אפס פשוט, אין כלום. אוקיי? אין הבדל פשוט, אוקיי? ואמיתי, כל אחד עולה איזה... כל כזה פשוט עולה איזה 3 שקל, זה קצת יקר, כאילו... זה לא אמור לעלות ככה, אוקיי? ואני לא רוצה סתם בזבז טונים של כאלה, גם טונים של כסף. אז, ו-12 מזויפים עולים 7 שקל, אוקיי? באיבי. וגם מה, בטח אתם עכשיו אומרים גם מה ההבדל בין אמיתי למזויף. אמיתי הוא כמעט ולא מחליק. המזויף מחליק ברמות, אבל אם אתם רוצים שהמזויף יהפוך לאמיתי, עכשיו תקשיבו לי, אוקיי? אני לא אעשה את זה עכשיו, אוקיי? אני רק אגיד לכם, אני לא אראה את זה. אוקיי. טוב, אתם יודעים מה? אני אעשה את זה דווקא, אבל אני חייב להביא גם מספריים, אז... לא, לא, כן, כן, טוב, אוקיי. אז אתם מזמינים קודם כל, הנה, אני עכשיו אומר לכם את זה, שנייה. טוב, אוקיי, אתם מזמינים קודם סטיקר מזויף, אוקיי? ואז מה שאתם עושים, שכאן כאילו אני לא עשיתי את זה עדיין, שזה טוב, כי תראו איזה מחליק זה. אין, זה פשוט מחליק ברמות. עכשיו, טוב, אז כי את זה אני בניתי אותו פשוט, בעץ. עכשיו, אם אתם רוצים שזה יהיה כמו אמיתי, אתם לוקחים סלוטאפ, לא משנה איזה סלוטאפ, פשוט סלוטאפ. לא, אבל חוץ מהסלוטאפ ה... איך אני אסבור לכם? הקשיחים האלה, נו, השמנים האלה. הצבע כתום וה... לא יודע איך להגיד לכם, שמסויים כאלה, שהם מיוחדים כאלה. רגילים, פשוט סלוטאפ, פשוט זהו, סלוטאפ. כן, אתם שמים כאן, ואתם לוחצים, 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 לוחצים חזק, ואז אתם עושים ככה, איזה 3 פעם, עכשיו אני אעשה את זה. חכי עד. מספריים. סלוטאפ. שנייה. תחכו שנייה. מה שניונת? טוב, אמרתי לכם, זה לא משנה איזה סלוטאפ. אפילו הסלוטאפ החום הזה, נו. הרגיל שהוא פשוט בצל החום, זה לא באמת משנה. העיקר שהוא יהיה דביק כמו הרגיל, כאילו כמו שקוף. אוקיי? שהוא לא יהיה מיוחד. נו, בקיצור, ראיתם? שנייה, הוא יקרה. יופי. ומה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את זה, לוקחים קודם את הזה על אותו, את ה... טוב. את זה, וגם נשים את זה כאן. טוב. אז, ואז נשים את זה. ואחר כך שמים את זה בסקייט. פשוט תשימו את זה. אני יודע שאתם לא רואים, אבל חגו. אוקיי, אתם פותחים ככה. הנה, עכשיו אתם רואים. אוקיי, אז הם עושים ככה. פשוט שמים. קוטעים. אתם יכולים ככה לחתוך עוד קצת שזה לא יהיה כל כך ארוך, כי קצת מעזבן לי כך טוב. אבל זה לא באמת משנה, אם זה רק קודם, זה סתם. איך שנוח לכם. טוב, יאללה.
אוקיי. ואתם לוחסים, אפשר להגיד קצת הרבה זמן, ואתם מקפלים את הצד הזה, ככה. פשוט ככה, מקפלים אותו. כן, אתם פשוט מקפלים את הצד הזה, וגם את הצד הזה. ואני כמובן לא אעשה את זה שלוש פעם, כי אני לא צריך, אני רק כדי לראות לכם, ראיתם? זה פתוח? גם כאן זה פתוח? עכשיו, שנייה, הנה. עכשיו אתם לוחצים חזק, חוקים מאוד חזק, שממש... זה. מאוד מאוד חזק. יואו, אל תשברו את הדק, כן? אבל תעשו חזק, כאילו. טוב. גם לעשות שאתם מכנים גם ככה קצת בצד. בצד אבל הזה, לא בצד הזה. טוב. אוקיי, ואתם גם חייבים לעשות את זה של השפעה. ועכשיו אתם, מה שאתם עושים זה. אתם לוקחים את הזה. עושים מאוד חלק, כאילו... אפשר להגיד. שלוש תחת. אוקיי? כבר רואים שיפור. מאוד, שיפור מאוד טוב. תראו. וואי. וואי. שיפור מאוד טוב. אבל אני לא אעשה סתם, זה פשוט באמת אמיתי. תראו כמה זה לקח, זה טוב. זה הספוג הזה חייב להיות דק. אוקיי? ואתם פשוט עושים ככה. סתם ככה, אתם יודעים. סוג של משחקים עם זה. ככה אתם... ככה כל שנייה עושים את זה גם בסוף. אפשר להגיד הכי חזק שלכם. זה וואי, זה עוזר ברמות. זה כמו אמיתי, אני רציני. אל תחשבו שאני סתם ככה משקר, כי זה אמיתי. אתם אולי חושבים שאני סתם מזה, כי זה תולש סטיקר קצת, זה תולש קצת לפרוק. טוב, בדרך כלל חייבים איזה של הסלוטייפים. טוב, כזה... בקיצור, הנה, שלוש פעם עשה את זה, הייתם זה מאוד עזר, אוקיי? דווקא אבל כאן לא כל כך צריך, לא כל כך צריך זה. נעשה אותו עוד שני סלוטייפים כאילו, כי זה כמו אמיתי פשוט. אוקיי, נשאר סתם על זה כסף, באמת. ואם אתם עשיתם, אל תשכחו להירשם לערוץ, לצפייה, ויאללה ביי.